אני אספר לך סיפור. אני הלכתי לבית ספר עם הטלאי הצהוב. אז הייתי לוקח את התיק שלי, שם אותו על הטלאי שלא יראו אותו. אבל כאילו שזה במקרה. כי אם יחשבו שעשית את זה בכוונה, לוקחים אותך. אני ראיתי, היו לי שני חברים בבית ספר, בני גילי. אוקיי. ראיתי רוצחים אותם. וואו. באיזה גיל? 11. למה נשארתם שם? אתה זוכר את התקופה הזאת? הגענו לנמל יום אחרי שהאונייה האחרונה לארצות הברית יצאה מהנמל. אז רציתם? כן, רצינו לברוח. וואו. ואז לא היה כבר אפשר כי לא היה ספינות? לא, אז אנחנו חזרנו. וואו. בינואר 44. שלחו